היי, אנחנו נכנסים עכשיו למדיטציה של כמה דקות, על מנת לשטוף מאיתנו כל דבר שלילי שקרה לנו היום, עכשיו או לפני כמה זמן. תשבו במקום נוח, זה יכול להיות אפילו ברכב, רכבת או באוטובוס, זה לא משנה, רק חשוב שלא יהיו לכם הפרעות לכמה דקות, לא לשכב, לא לשלב ידיים או רגליים. תעצמו עיניים, מתחילים. קחו נשימה עמוקה, יחד איתה תשאבו אנרגיה לבנה, טהורה, ונשיפה. בנשיפה תשחררו ותוציאו את כל הכעסים, תסכולים, כאב, אכזבה, כל דבר שלילי שלא משרת אותנו יותר. נשימה עמוקה, ונשיפה. ושוב פעם נשימה עמוקה. ונשיפה. תרגישו איך הגוף שלכם נרגע לאט לאט. תסתכלו במבט פנימי על כפות הרגליים שלכם. הן רפויות לחלוטין. השוקיים שלכם, האגן, הכל רפוי ורגוע. אתם מתחילים להרגיש טיפה כובד של הרגליים הרפויות. עכשיו הבטן, החזה, הגב, הצוואר והעורף. הכל רגוע ורכוי. הכתפיים רפויות, ידיים, כפות הידיים. כל הגוף נרגע ורפוי. הראש, המצח, עיניים, אף, פה, הכל רגוע, רפוי ושלף. אור לבן נקי יורד מהשמיים ונכנס בכם בתוך הקודקוד של הראש. האור הלבן שוטף אתכם מכל דבר שלילי, כאבים, תסכולים, כעסים, אכזבות, רגשי אשם, כל דבר שלילי שלא משרת אותנו יותר. אנרגיה הלבנה זורמת בתוך העורקים שלנו, מתפשטת בכל הגוף. אנרגיה הלבנה מגיעה לכל תא בגוף שלכם, מנקה אותו וממלאה אותו באנרגיה לבנה, נקייה, טהורה ומרפאה. אתם מרגישים כלילות נפלאה, עוטפת את גופכם, שנהיה קליל ונקי מכל דבר אפל. תנו לאנרגיה לבנה למלא אתכם. תרגישו רוגע, אושר ושלווה, שממלאים אתכם יחד עם האנרגיה הלבנה. נשימה ונשיפה. אתם עטופים בלבן נקי, זוהר ומרפא. לאט לאט האנרגיה הלבנה מתפוגגת מכם, משאירה אתכם נקיים, רגועים, שלווים ומאושרים. תרגישו חיוך קטן המטייל על השפתיים שלכם. שלווה ורוגע בלב ובנשמה שלכם. תודו בלב ליקום ומלאכים השומרים על הניקיון והריפוי הזה. תרגישו את הנגיעה שלהם בתשובה. נשימה ונשיפה. אתם עומדים יחפים בתוך השדה הירוק על הגבעה הקטנה. שמש זורחת ומחממת אתכם עם קרניים הזהבות שלה. תרגישו את האדמה, את הדשא, טיפה עוקץ אבל נעים. אנרגיה בצבע חום ירקרק עולה מתוך האדמה דרך הכפות הרגליים שלכם, ממלאה אתכם באנרגיה ארצית,
אנרגיה של אמא האדמה. תרגישו איך מתוך כפות הרגליים שלכם צומחים שורשים אנרגטיים. הם מחברים אתכם למקור. אנרגיה נקייה של טוב, אושר, בריאות, שמחה, שלווה וחיים ממלא אתכם. נשימה ונשיפה. תרגישו איך אתם מתמלאים באהבה ללא תנאים, בשלווה ושמחת חיים. זו אנרגיה של אמא האדמה ודורי הדורות שלנו. הם נותנים לנו את הכוח והאנרגיה להמשיך לחיות בשמחה ואושר. תרגישו את הדם זורם בעדינות. תרגישו איך הזרם הדין, החום והירקרק, ממלא כל תא בגוף שלכם. נשימה ונשיפה. אתם רגועים, שלווים, מאושרים ומלאים באנרגיה להמשיך את היום. תודו לאמא האדמה ודורי דורות שלכם על המתנה הנפלאה הזאת. תודו מהלב, מהנשמה, מהמקום הכי נקי שלכם. נשימה ונשיפה. לאט לאט העיניים שלכם נפתחות. שימו לב איך העולם נראה נקי וטוב יותר. תזיזו לאט לאט את הראש, את הידיים, הרגליים. תתמכו בעדינות. לאט לאט תרגישו את הגוף שלכם חוזר אליכם. הוא קל, הראש צלול, וההרגשה של כלילות ואושר עוטפת אתכם. תחייכו לעצמכם. תודו לעצמכם שנתתם לעצמכם את הכמה דקות האלה. ושיהיה לכם המשך יום נפלא, נקי ובאנרגיות חיוביות.